טוב, אז מה עולה חברים, כאן דקוין, ובסרטון שלו מה שאנחנו בעצם הולכים לעשות זה להתחרות ראש בראש נגד אחד משחקני הפורטנייט הכי טובים בישראל. אבל שנייה לפני זה אני רוצה להגיד לכם משהו חשוב. כמו שאתם בטח יודעים, אני לא אחד השחקנים הכי טובים בעולם, והסיכוי שינצח אותו זה קצת נמוך. ובשביל זה סטיל סיריה שלחו לי את המוצרים האלה מסדרת הפריים שלהם, ואתם יודעים מה זה אומר? וזה אומר שאני הולך להיות כמה רמות מעל, כי בואו נגיד שעם המוצרים שיש לי עכשיו אני לא בטוח שאני אוכל לנצח אותו, אבל עם העכבר הזה והאוזניות האלה מסדרת הפריים שאתם ידעתם שהם פותחו ביחד עם הגיימרים הכי גדולים בעולם, ויש שמועות שבאמת אני הולך לנצח אותו. אז אפיק, אתה מוכן? אני מוכן. קודם כל יש לי פה אוזניות חדשות חדשות חדשות, בואו נראה. זה האוזניות, תשמע, הן נראות טוב, הן נראות טוב מאוד, בואו נראה. אוקיי, אני כבר מרגיש יותר טוב, ויש לנו גם את העכבר הזה, שהוא עכבר האלחוטי מסדרת הפריים של סטיל סיריס. אני הולך לחבר אותו, תאמינו לי שהעכבר האלחוטי זה הדבר הכי טוב שיכולתי לקבל, כי אני כל כך אוהב עכבר בלי חוט. אפי, גם אתה אוהב עכבר בלי חוט? עכבר מטורף. בואו נתחיל. טוב, אז חברים יקרים, בדיוק עכשיו חיברתי גם את האוזניות וגם את העכבר הכל כך מטורף הזה שהוא אלחוטי מסדרת הסטיל סיריס פריים. ואפיק, תגיד לי, מה שלומך אפיק? וואלה, אח שלי, יקר, איך אתה, אחי? וואלה, תשמע, אני, ברוך השם, תגיד, אתה חושב שאתה באמת יכול לנצח אותי בפורטנייט? אני אחי להגיד את האמת, אחי, שמעתי לך שאתה יוטיובר, אחי, אבל אתה לא כזה מקצועי, אחי, אומר לך את האמת, אחרי שאתה שחקן טוב, ואני, אתה יודע, חבל הזמן שלך, אחי. אתה מזיז לצלך את הזמן, אתה הולך לקבל בראש. תקשיב, אני מציע לך אתגר, אני ואתה עכשיו מתחילים משחק דו בפורטנייט, אנחנו מתפצלים, אני לא רוצה לשחק איתך, אתה חושב שאתה יותר טוב ממני, אני לא רוצה לשחק איתך. אנחנו כל אחד נוחת במקום אחר, מי שעושה יותר הריגות, זוכה ב-1,000 שקל. יאללה, סגור. טוב, אז חברים יקרים, גם אתם רוצים את המוצרים מסדרת הסטיל סיריס פריים, אתם מוזמנים להיכנס עכשיו בתיאור הסרטון, הקישור הראשון מופיע לכם, תיכנסו לשם ותהנו, באמת שזה האוזניות אני חושב, והעכבר הכי מטורפים ששיחקתי בהם עד היום. טוב, אז אפיק היקר, אנחנו התחלנו משחק, תקשיב לי טוב, אנחנו עכשיו הולכים להתפצל, אתה נוחת איפה שאתה בוחר, אני נוחת איפה שאני בוחר, ומי שעושה יותר הריגות זוכה ב-1,000 שקל. אני נותן לך הזדמנות להתחרט, אתה בטוח שאתה רוצה? אני רוצה. אוקיי, אני נוחת בפלזנט. איפה אתה נוחת? אני נוחת בג'ונגל. ואם אתה מת, זה אוטומטית הפסדת, אבל... אז ביי ביי ביי, לא נוחת בפלזנט. למרות שיש כאן מיליון איש, אני לא נוחת בפלזנט, ביי ביי. אוקיי, אוקיי, נכון, עכשיו הזכרת לי איזה, אם אני מת באמת... אכלתי אותה. אופה, יש פה מטאטה, אני מצאתי מטאטה, רגע. מטאטה זה אורפי, זה טוב. טוב, שומע, אני נחתי פה, אחי, באיזה מקום. אני מקווה מאוד שאני אשרוד איזה. אני בטעם צ'ילינג, אחי, אני לא יודע מה איתך, אחי, אני רוצה את 1,000 שקל, אחי. אוקיי, אם ככה, זה טוב. אתה עם קילים? יש לך קיל? יש לך קיל, אפיק? לא, בטעם אני פול טריירד, אחי. אוקיי, אוקיי. תגיד רגע, גם אתה משתמש עכשיו במוצרים של סטיל סיריס פריים? אני עכשיו כן משתמש במוצרים של סטיל סיריס פריים, מוצרים פסיכיים. אוקיי, רגע, ותגיד, תגיד, שאלה לי אליך. האם אתה ידעת שפיתחו את המוצרים האלה גיימרים מכל העולם, ווואלה, זה המוצרים הכי טובים שיש כרגע בשוק? אני עדיין לא מאמין, אחי, זה כאילו, זה מטורף. שמע, אני עכשיו אישית משחק עם המוצרים האלה. מוצרים פסיכיים, בכם לא צריך לשחק עם מוצרים כאלה טובים. טוב לדעת. שמע, אני חייב להתחיל לעשות קילים. אתה גם בלי קילים? אני גם בלי קילים, לא מוצא אנשים. מה, זה בעיה? אני... יש פה 1,000 שקל על הפרק. בזמן הזה אני רוצה להגיד לכם שהרבה זמן לא עלו סרטונים בערוץ, והסיבה לכך היא שבקרוב מאוד הולך להיות כאן בערוץ דברים מטורפים לגמרי. אני באמת רוצה שתחכו לזה, אז אם אתם עדיין לא עשיתם סאב, לייק, או הפעלתם את הפעמון, למה אתם מחכים? טוב, אפיק, יש עליי בדיוק אנשים. אופה. אופה, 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 אחי. פרי קיל. אני מתעורב עליהם. אוי, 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 אוי. אחד כבר מת. אוי, אתה גנבת את הקיל שלו, אני לא מאמין לך. לא מאמין לך, אחי. זוז. לא! איזה גנב קילים. אלף שקל, איפה 1,000 שקל? שמע, איזה גנב קילים, אתה חכה שתי קילים, אין בעיה. אני בורח ממך, גנב קילים, איזה חוצפן. איזה חוצפן, אתה ראית שיש אנשים באת לקחת את הקילים, תשמע איזה חצוף. הנה, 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 הנה הקיל שלי, הנה הקיל שלי, הנה הקיל שלי, נוחת לו באוטו. לא, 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 אפיק, נחתתי על המוח שלו. קוקו, קוקו, וואו, איזה קיל, אחי. נחתתי לו על המוח. אוקיי? אתה בשייק? עשיתי לו שייק. לא, למה עשיתי לו שייק? נו, עכשיו אתה אומר לך איפה הוא. תודה רבה, אח שלי יקר. אין לך בהצלחה. אוי, זה בוט. פרי קיל! לא, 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 לא! לא, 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 לא! אוי, יד! יש, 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 יש! בואי, אני... זה נשיב אותך. אה, הוא דרס לי את החיים! דרסתי אותו גם!
לא, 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 צילו. די, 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 אל תגנוב את הקיל. לא, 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 אני מת, לא! לא, יש, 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 יש! אביק, תרים אותי, אביק, תרים אותי. וואי, שמע. אני פה איתך. אתה יודע, אתה יודע שאם אתה עכשיו לא מרים אותי, בעיקרון ניצחת באתגר ועשית 1,000 שקל. אפיק, הפרייר. תיוותר לך. אוקיי, אוקיי. תשמע, אני אקח פה מיניז. אופה, מה זה החרב הזאת, אביק? תגיד כמה זמן שיחקת פורטנייט? וואלה, אחי, אני אגיד לך מה, לא שיחקתי הרבה זמן. תשמע, בגלל שאני עובד כל היום. אחי, אני גם, אני לא ראיתי את החרב הזאת מלא מלא זמן. מה זה הדבר הזה? מה היא עושה? קבל, וואו! וואו, אחי, איך אתם טורפות, אחי. מה זה הדבר הזה? אימא לב. איזה פסיקי. מה זה, זה לוט? אני לא יודע מה זה, אחי, אבל מה זה הדבר הזה? תשמע, זה מטורף. כמה קילים אתה? 3 קילים? אני קיל אחד. אני כבר 4 קילים. אתה 4 קילים? כן. לא מאמין לך. אופה. יורה לך. מת, מת, מת. כל הכבוד, כל הכבוד. אביק, די, אבל לא 4 קילים. לא לקחת לי קילים, אביק. אתה מפסיד את זה, אתה לא מבין, אתה הולך להפסיד את זה. די, די, אל תגע לי בו, אל תגע לי בו. מה, יש שם קיל? אוהה, רקתי עוד אחד, רקתי עוד אחד, נען, אבאללה. 3 קילים. כמה אתה, כמה אתה? לא כתבתי לך. כמה אתה? אני 6. אחי, אני 3 קילים. מה 6? אביק, נו. אתה מפסיד, אתה מפסיד את זה. זה מתחיל להיות צמוד, זה מתחיל להיות צמוד, אבל... זה צמוד, זה מתחיל. זה מתחיל להיות צמוד, אבל זה לא יקרה, זה לא יקרה. תשמע, טוב שהיר הזה קטלני, רגל, מה אני יכול לשפר אותו? קרפטינג, לא, מילה AR הזה מטורף, אחי. יש לי איזה AR אפיק, מילה הוא קטלני. אני רוצה שתעצרו הכל, אוקיי? תעצרו הכל. עצרו הכל ותכתבו לי כאן למטה בתגובות מה אתם יותר אוהבים לשחק, עם סקארל או עם פאמוס. כאילו, לא יודע, עם ה-AR הזה, אוקיי? או עם ה-AR הזה. מה אתם יותר מעדיפים? אתה 6 קילים, אני 3. מילה, יש לי סיכוי לקחת לו 1,000 שקל. בוא'נה, 1,000 שקל זה הרבה? וואי, תשמע כמה בניות יש לי, אימאלה. אופה, אופה, אופה. לא, לא, לא. בא לעזור לך, בא לעזור לך. הופה, זו זו זו, אל תגנוב לי את הקיל. לא, אביק! לא, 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 לא! למה? איזה רע אתה? מילה, אני טבעתי עליו, אחי. אני ירדתי על עצמי ועל RPG. איזה נוכל. איזה נוכל. אני מת מזון, אחי, אני מת מזון. אני עולה. אני חייבי לי, אחי, אני 5 HP. דברים בנו מהצד. אביק! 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 לא, לא, זה לא פייר, אתה גדמת לי את כל הקילים. לא, לא פיניש, לא! אוקיי, הכל על אפיק. אימא לאיזה מתח. אימא לאיזה מתח. אומייגאד, אפיק! וואו! וואו, אחי! לא, לא, לא. תגיד לי, מה זה? איך אתה כזה טוב? אני משתמש במוצרים של סטיל סיריס פריים, מה אתה חושב, אחי? תשמע, אני גם, אתה מבין? אני גם עם המוצרים האלה, אני גם עליי, ואני לא, אני לא כזה טוב. אולי תרים לי את הקארד? אני אקח את הקארד, ואולי אני ארים אותך גם, מה אתה אומר, אם אפשר פה להרים? אפשר להרים. אוקיי, כמה קילים אתה? כמה קילים אתה? אני כבר 10. אני לא יודע אם יש לי עוד סיכוי, אוקיי? אין לך סיכוי, לא נורא. בכל מקרה אני ארים אותך לספור, באמת הפסדת. מה? על הכיס שלי אחי הוא מאוד כואב, כואב לי בכיס. בוא נראה אם אתה בכלל תצליח להרים אותי אחי. אני לא מאמין אם זה קורה. אם זה יקרה, אם זה יקרה, אם אני ארים אותך. תשמע לי טוב. קודם כל תביא קצת לוט, אוקיי? תביא לי AR, איזה SMG נחמד, 2 מיניז, איזה מטטה. אני מאוד אשמח. לאמו, פניות, תודה רבה לך. למה? תביא עוד מיניז, מה? איזה נוכל אתה? תביא עוד מיניז. מה? לא מגיע לך, אבל הרמתי אותך. מה? תשמע, אתה לא בסדר. אתה יודע מה, אני הולך לעשות קילים. אני הולך לעשות קילים, ביי ביי לך. אני הולך לעשות קילים. בוא נראה, אני חייב קילים, אחי, אני כבר... אני חושב שאיבדתי את ה-1,000 שקל האלה. איבדת אותם בדוק, איך הסיכוי. הנה, מינה, מינה, אתה מוכן? אתה רואה בו, 3, 4 ו... הופה, הופה, היינו! אחי, וואן שוט, אפיק! לא, אני הורדתי לו את כל ה-HP, איזה רע אתה! איזה רע אתה, אחי! איזה לא בסדר? אני הורדתי לו את כל... אחי, אני הורדתי לו את כל ה-HP! איזה לא בסדר, נו! תשמע איזה גאון אני! תוכן 30! לא! למה אני כזה טוב? למה? אחי, איך אני מת? אביק, הכל עליך. טופ 4, אביק, תביא לפחות את הווין. אביק, זה הטלדו! אחי, אני לא רואה איזה שחקן! מה זה, אחי, אתה כזה טוב? יש לך מלא בניות, הכל טוב?
לא מאמין לך! אני לא מאמין! טוב, אז אפיקה יקר, אתה עשית יותר הריגות ממני, ואתה יודע מה זה אומר. זה אומר שאתה צריך להביא לי 1,000 שקל. יש לך ביט? כן, יש לי ביט. 0506... בקיצור, חברים יקרים, זה היה הסרטון שלנו היום, אני מקווה מאוד שהייתם. אפיק, אני רוצה דעה ממך על המוצרים של סטיל סיריס פריים. אני חושב שסטיל סיריס פריים מוצרים מאוד מאוד טובים, מאוד נוחים, מיוחד אוזניות ועכבר, הם מטורפים, מטורפים חברים, אני באמת ממליץ עליהם מאוד. בתור שחקן ששחק הרבה תחרויות, אז חברים, אז כדאי לכם. ורוצו, רוצו, חבל, חבל על הזדמנות, רוצו, רוצו, תקנו אותם, באמת אוזניות מטורפות. אז חברים יקרים, אתם מעוניינים במוצרים האלה, יש לכם כאן קישור למטה, ובנוסף, דאגתי לכם לקוד הנחה ממני, אז תיכנסו לתיאור, זה רשום לכם שם, אוהב אתכם מלא. אני הייתי דה כהן, ואנחנו נתראה בפעם הבאה, ועד אז, חברים יקרים, אני הייתי דה כהן, ויאללה, ביי.